אפשר להתחיל. כן, אנחנו מתחילים היום, זה יום שני, 24 בינואר 2021, והפגישה שלנו במסגרת מפעל דוב סדן, בקורס שקראנו לו Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, דרך הזום. זוהי הפגישה האינטראקטיבית מספר 145. אנחנו נמצאים, התחלנו בפגישה הקודמת ביום חמישי, אנחנו באמצע התחלת קריאת סיפור של חיים גראדה, זיידס און איניקלך, סבים ונכדים. הספקנו בפעם שעברה לא הרבה, והסיבה הייתה שאנחנו התעכבנו בניתוח שפתו ביידיש של חיים גראדה, והמימד הספרותי של צורת השימוש שהוא עושה בשפת יידיש, ואני תוך כדי שתרגמנו וניתחנו, בעצמי הגעתי לתובנה שבפעם הראשונה והשנייה שקראתי את הסיפור הזה לא חשבתי עליה, והמסקנה שלי שאמרתי לכם היא שמלך רביץ', הסופר מלך רביץ', סופר ביידיש שהיה ידידו של גראדה, אמר עליו ב-1958, כשגראדה התקבל כאורח מרצה בספרייה הציבורית במונטריאול, כשגראדה התחיל את ההרצאות הפומביות שלו בקנדה, בארצות הברית, באירופה, בכל העולם, זו הייתה ב-1958 פעם ראשונה שהוא בא להרצות בפני קהל רחב, ומלך רביץ' קיבל אותו ונאם נאום מאוד מעניין על חשיבותו של גראדה, ובין היתר הוא אמר שגראדה מצייר במילים. עכשיו אנחנו עוד נעמיק בעניין הזה בנכונות הדברים שמלך רביץ' אמר, ונעמיק... הוא הבין בציור, כי בנו היה אחד מהציירים המפורסמים בארץ. בדיוק, הוא הבין בציור, אבל הוא גם היה כסופר יידיש, אדם פורץ מסגרות, הוא מספר וסופר, הוא מבקר ספרות אוריגינלי, גם כסופר ביידיש. לא נוכל עכשיו להיכנס למקומו של מלך רביץ' בספרות יידיש, אבל אני החלטתי היום, זה רמזתי כשהיה לנו שעת הקשקוש לפני 6, רמזתי שאני ארצה היום להרחיב קצת יותר על גראדה כסופר, לפני שנגיע להמשך הקריאה. ולמה אני מרגיש שזה לא טוב שאנחנו מדברים על גראדה, נגיד כנותן עדות על סופרי יידיש בברית המועצות, או קוראים איזה סיפור שלו, בלי לנסות לתת תמונה קצת יותר רחבה עליו. כי גראדה לדעתי, וזה אמרתי כמה פעמים בפגישות שלנו, לדעתי הוא הקלאסיקון הרביעי בספרות יידיש. ואם זה נכון, אז אל יהיה הדבר הזה קל בעיניכם. כשאני אומר וגם פרסמתי מאמר באקדמיה אדו, ולא רק באקדמיה אדו, איפה שביססתי את המסקנה הזאת שלי, וכשאני אומר שהוא קלאסיקון רביעי, אני מעמיד אותו על אותה רמה של מנדל מוכר ספרים, של י' למד פרץ ושל שלום עליכם. ואם זה נכון מה שאני אומר,
הרי שיש לנו כאן קוורטט, 4 סופרי יידיש, שגראדה הוא היחיד שמייצג לעומק את המאה ה-20, שהרי כמו שפעם כבר אמרתי, מנדלה, פרץ ושלום עליכם, נפטרו, כן, בעשור השני של המאה ה-20. פרץ ב-1915, שלום עליכם ב-1916, מנדלה ב-1917, זאת אומרת בהתחלת המאה ה-20. ולגבי המאה ה-20 כולה, אני בא וטוען, הקלאסיקון שמייצג את המאה ה-20 לעומק, בין שתי מלחמות העולם, וגם אחרי מלחמת העולם השנייה, זהו חיים גראדה. ואם זה נכון, הרי אני מעמיד אותו מעל לכל מאות, ואולי אפילו, כן, מאות רבות של סופרי יידיש, שכתבו וחיו במאה ה-20 כולה. ולכן אני רוצה היום לתת הקדמה כוללת על חיים גראדה, תחת הכותרת חיים גראדה ואני. ואמרתי קודם, לפני שהתחלנו להקליט, יש כמובן בכותרת כזאת פן הומוריסטי, מה זה גראדה ואני, אבל יש בזה גם אמת היסטורית, מכיוון שהכותרת הזאת באה להעמיד פוקוס על חיים גראדה, מבחינתי כחוקר ספרות יידיש וכמורה של ספרות יידיש באוניברסיטה העברית. כל מה שאני ארצה לעשות זה לספר בקצרה 4, 5, 6 תחנות של הפגישות שלי עם חיים גראדה האיש, והפגישות שלי עם חיים גראדה הסופר, כולל, איך הייתי קורא לזה במרכאות, ידידות של יותר מ10 שנים עם אלמנתו. שלמה זה חשוב? עוד מעט תבינו. אז אני מתחיל. התחנות האלה שאני אזכיר, קרבו אותי לאט לאט להכרת האיש, להכרת כתביו, להכרת הביוגרפיה שלו, ולחקר יצירתו הכוללת, דבר שעזר לי לכתוב את אותו מאמר שאתם יכולים למצוא באקדמיה אדו, וגם פרסמתי את זה בדפוס, על חיים גראדה כקלאסיקון הרביעי. נתחיל בתחנה הראשונה. 1968, כמעט 54 שנים אחורה. ואני אפילו עדיין לא מלמד בחוג ליידיש, שנה לפני שפרופסור שמרוק הזמין אותי ללמד בחוג ליידיש, אבל כבר עובד במפעל מנדלה, כן, שפרופסור שמרוק היה אחד מן האורחים, והמטרה הייתה להכין את כל כתבי מנדלה מוכר ספרים ביידיש ובעברית, ואני עדיין תלמיד אמי בחוג ליידיש,
או יותר, כן, בחוג ליידיש, ופרופסור שמרוק אומר לי יום אחד, אני רוצה להוציא בחוג ליידיש מהדורה של 2 יצירות של גראדה, כדי ללמד אותם בחוג. אני רוצה להוציא את הפואמה שלו, מוסרניקס, בעלי מוסר, שהרי גראדה למד בישיבות מוסר, וב-1938 הוא פרסם עוד בווילנה, פואמה ארוכה חשובה ביותר, על ישיבות המוסר, שהוא בעצמו היה חלק מהן, עד שהוא פרש. ופרופסור שמרוק אומר לי, ביחד עם הפואמה מוסרניקס, אני רוצה לפרסם באותו ספר של החוג, למען ההוראה, את האסי שלו, שזה בעצם מעין דיאלוג דמיוני, בשם מיין קריג mit הרש רסיינר, ובתרגום, הוויכוח שלי, המאבק שלי עם הרש רסיינר. הרש רסיינר היה גם חבר תלמיד באחת מישיבות המוסר שגראדה למד בהם, ואחרי המלחמה הוא הפך לראש ישיבה דווקא ליד פריז, כן? ישיבת מוסר, לתלמידים, לא רק תלמידים אשכנזים, אלא גם תלמידים ספרדים, והדיאלוג הספרותי הזה היה למעשה מעין דיאלוג פנימי של גראדה עם עברו כבחור ישיבה בישיבת מוסר, עם גראדה סופר יידיש אחרי מלחמת העולם השנייה, מעין ויכוח, כאשר פעם היד על העליונה היא של הרש רסיינר, ופעם של חיים גראדה. המאבק בין עברו של גראדה כבחור ישיבה ומוסרניק, לבין חיים גראדה שלקח על עצמו להיות סופר יידיש, הכותב לא רק בשביל בעלי מוסר, אלא הוא הופך לסופר לאומי בשביל כל עם ישראל. ואל יהיה הדבר הזה קל בעיניכם. יש לנו בתולדות ספרות יידיש עוד כמה סופרי יידיש, שבמקום לרשת את כיסא הרבנות של האבא שלהם, החליטו שהם רוצים להיות סופרי יידיש, ובמקום להיות מנהיגים חסידיים של קבוצה של כמה אלפים, הם רוצים להיות סופרי יידיש בשביל כל עם ישראל. וזהו למשל יעקב פרידמן, אחד מסופרי יידיש החשובים ביותר, שאילו כאשר נפטר אביו שהיה רבי חסידי, היה מקבל את כיסא הרבנות בירושה כפי שהיה נהוג, היום לא היה לנו סופר יידיש חשוב כמוהו, אבל אנחנו לא יכולים כרגע להיכנס לזה. זאת אומרת, יש מסורת של בני רבים חסידים שעזבו את הכיסא של הרבנות החסידית למען כל עם ישראל, והפכו
לסופרי יידיש. איך הגעתי לזה? כשאני מדבר על חיים גראדה, הגעתי מתוך זה שמיין קריג מיט הרשל סיינר, אותו דיאלוג, כן, אותו מסע דיאלוגי, שחיים גראדה פרסם ב-1951, ותשימו לב לתאריך. הפואמה מוסרניקס 1938, מיין קריג מיט הרשל סיינר, אחרי המלחמה, כמעט מיד אחרי המלחמה, 1951. ובכן אני חוזר, פרופסור שמרוק פונה אליי, ואומר לי, תשמע, אנחנו לא יכולים להוציא בחוג ליידיש באוניברסיטה העברית, ספר בלי לבקש רשות של חיים גראדה. אז תעשה לי טובה, זה ככה קרה, כן? אני מדבר עובדות היסטוריות, עד כמה שאני מסוגל להיות נאמן לעובדות. במקרים האלה, כיוון שזה קשור לביוגרפיה שלי, אני חושב שאני די נאמן. אני תמיד נזהר מלהכניס אגדות כשאני מדבר על הביוגרפיה שלי. אז פרופסור שמרוק אומר לי, תעשה לי טובה, הנה הכתובת של חיים גראדה, תכתוב לו מכתב, ותגיד לו שאתה כותב בשמי, ובשם החוג ליידיש באוניברסיטה העברית, ואנחנו מבקשים אישור שלו, כדי לפרסם את שתי היצירות האלה, כספר אחד, לצורך הוראת יצירתו בחוג ליידיש. וכתבתי את המכתב לחיים גראדה. וזה היה הקשר הראשון שלי ב-1968 עם גראדה. הרגשתי מאוד מוחמא, זה החמיא לי מאוד שפרופסור שמרוק נעזר בי וסומך על הסגנון, זה היה ביידיש כמובן, סומך על הסגנון שלי, וקיבלתי תשובה שחיים גראדה מאשר לחוג ליידיש לפרסם ספר עם שתי היצירות האלה. עכשיו, פרופסור שמרוק, על פי אופיו וטבעו כבן אדם, לא היה סחבק של אף אחד. וכאשר אתה, זאת אומרת אני, או כל תלמיד אחר בחוג, היה מנסה לחרוג משיחה פורמלית בענייני עבודה או בענייני ספרות, הוא מנסה להתקרב רגשית לפרופסור שמרוק, מיד הוא היה מפנה לך כתף קרה. אנחנו למדנו שחוץ מענייני ספרות וענייני עבודה, אל תנסה להיות חבר. מה עוד שהוא היה 20 שנה יותר גדול ממני, אמנם זה לא מחייב כל אדם לשמור על מרחק, אבל זה היה, כזה היה פרופסור שמרוק, אם כי הוא תמיד היה הוגן, והיחס הפורמלי שלו תמיד היה בגבולות של הנסבל. קיבלנו אישור, ובחוג שלנו ב-1968-69, פרופסור שמרוק, היינו כמה תלמידים שהוא נעזר בנו לכל מיני עזרה במחקר וכולי, הוצאנו את הספר הזה, כן? ופרופסור שמרוק לא סיפר לנו למה הוא רוצה להוציא דווקא את הספר הזה לצורך הוראה. אבל הבנתי
כל מורה באוניברסיטה, הרי הוא לא נולד כחוקר ומורה, ולכל אחד מאיתנו מגיע רגע שהוא מחליט לפנות ולהרחיב בהוראה ובמחקר בנושא חדש. והבנתי שפרופסור שמרוק מתכונן להיכנס לנושא של חיים גראדה כסופר יידיש. ושמחתי. שנתיים אחר כך, ב-1970, הגיע חיים גראדה לירושלים. בין היתר, כאורח האוניברסיטה העברית, וקבעו לו 2-3 הרצאות פומביות, ואחת ההרצאות שלו, אמרנו קודם שחיים גראדה היה נוסע בכל העולם עם הרצאות, אחת ההרצאות שלו הייתה על חיים נחמן ביאליק. וכולנו, כל החוג ליידיש, אנחנו כתלמידים, אני כבר הייתי, ב-69 הייתי כבר מורה לשפת יידיש, ובאנו לשמוע את ההרצאה, פרופסור סדן ופרופסור שמרוק ארגנו את הדבר, זאת אומרת, הקשרים עם חיים גראדה התהדקו, והוא שולב כאדם חי, סופר יידיש, לחוויות שלנו כסטודנטים וכמורים צעירים באוניברסיטה העברית, וזה ייאמר בזכותם של פרופסור שמרוק ובזכותו של פרופסור סדן, שאם אתם זוכרים, עוד נגיע בשבועות הקרובים לקרוא את המאמר הכי חשוב לדעתי על חיים גראדה, מיד לאחר שהוא נפטר, שסדן כתב. כאשר גראדה הגיע ב-1970, שוב פרופסור שמרוק נעזר בנו המורים הצעירים כבר אז, והוא שלח אותי ואת חווה טורניאנסקי, שאז נדמה לי שעוד הייתה דוקטור, אם אני לא טועה, למלון איפה שהתאכסן גראדה כדי לקבל את פניו. כפי שאתם מבינים, פרופסור שמרוק היה משתף את עוזרי המחקר שלו ואת המורים הצעירים לאט לאט בכל עסקי ההוראה והמחקר, ונתן לנו הזדמנות נדירה להכיר סופרי יידיש חשובים שהגיעו לירושלים. ואכן, אני וחווה טורניאנסקי נסענו למלון לקבל את פניו של חיים גראדה. זה היה מלון, אני אפילו זוכר אותו, אבל לא חשוב, בירושלים. אנחנו מגיעים, דופקים על הדלת, מציגים את עצמנו, באים בשמו של פרופסור שמרוק ופרופסור סדן, ויושבים ומקשקשים עם חיים גראדה. כמובן שבשביל שנינו, בשביל חווה טורניאנסקי ובשבילי, זו הייתה חוויה מטלטלת בחיוב, שהרי אז כבר ידענו, כן? זה לא היה ההיכרות הראשונית שלנו עם כתביו, חווה טורניאנסקי קיבלה את המשימה להוציא את אותו ספר של החוג
עם הפואמה מוסניקס ועם הדיאלוג מיין קריג מיט הרשל סיינר, וקראנו את זה, ושמענו, אני מניח, אם כי כרגע זה לא עומד מול עיניי, פרופסור שמרוק מדבר על זה בשיעורים שלו. אין ספק שלפגוש סופר חשוב על פי כל אמות המידה שהמורים שלנו לימדו אותנו, כן? חי, שכותב ביידיש, בימינו זה יותר קשה. אני לא אומר שזה בלתי אפשרי, אבל לא בקנה מידה כמו חיים גראדה. יש שאלה, קומנטר, ואז אני ממשיך. אם אין אז אין, אבל אם יש, אז בבקשה. נתנאל? נראה לי שאין. בינתיים. אוקיי. מעניין אותי לדעת איפה היה גר חיים גראדה. איפה? בארצות הברית? בארצות הברית, אוקיי. בארצות הברית. אתה הרמת לי להנחתה, כמו שאני אומר תמיד על אנה. דרך אגב, סליחה, הזכרתי את אנה. בלה טרכטנברג כתבה לי שהיא התכתבה עם אנה ושאלה לשלומה. ואנה הודיעה שהיא לא הופיעה, וגם היום לא תוכל להופיע, כי אימא שלה, בת ה-89, נפטרה. והיא היום, דווקא היום, עסוקה בסידור טקסי הקבורה. וברגע שהיא תוכל, היא תחזור ותצטרף לקבוצה שלנו. לא ידענו, כי אנחנו לא שאלנו אותה כל כך על הביוגרפיה שלה, אבל פעם אחת היא אמרה שהיא מאחרת, כי היא מביאה אוכל להורים שלה. אבל אני הבנתי שאבא שלה נפטר לפני כמה שנים, אבל לא ידעתי שהייתה לה אימא בת 89. אז זה מה שלגבי אנה. עכשיו לשאלה שלך, רפאל. תראו, כאשר גראדה היגר לארצות הברית לאחר המלחמה, ולאחר שהות של כמה שנים בפריז, כאשר הוא היגר ביחד עם אינה הקר גראדה, אשתו השנייה, ב-1948 לניו יורק, והיה צריך כדי שהוא יוכל להגר, אישור מיוחד של הקונגרס של ארצות הברית. למה? עד כמה שאני מבין את זה, כל מי שייכנס לקונגרס של ארצות הברית יוכל למצוא את האישור הזה. היה איזה סנאטור שפנו אליו כדי שהוא יוכל להגר לארצות הברית. ולמה? כנראה מכיוון שגראדה בזמן מלחמת העולם השנייה שהה בברית המועצות. ואתם יודעים, ארצות הברית והקומוניסטים, עניין רגיש. היה צריך איזה אישור שמותר לו, כן? כנראה שהוא לא קומוניסט, משהו כזה. כאשר הוא הגיע לארצות הברית, ב-1948, שמו הלך לפניו עוד מתקופת וילנה בין שתי מלחמות העולם. בלי להיכנס לפרטים מדויקים עכשיו, גראדה קיבל כמה פרסים ספרותיים עוד בסוף שנות ה-30, וזה היה ידוע לכל בארצות הברית, גם קראו את יצירותיו. הוא היה בקשר עם אופטושו, הוא היה בקשר עם סופרי יידיש בארצות הברית. אני בעצמי, אם אני אחזיק מעמד עד
120, דבר שזה די בספק, אני הכנתי כרך של איגרות גרדה, התכתבות של גרדה עם בני דורו, מכתבים שהוא כתב, ושהוא קיבל בין שתי מלחמות העולם, ויש שם סופרים כמו הילייביק, כמו פטושו. גרדה היה מוכר. כשהוא הגיע ב-48, הוא לא הגיע כאיזה מהגר בלתי ידוע, ולכן את הפרטים צריך פעם לחקור, הוא כסופר יידיש קיבל דירה, לא יודע באיזה תנאים, בברונקס, בשכונה עם בניינים שקראו להם אמלגמייטד. אולי מישהו מכם שמע, כנראה של אנשים שהיו קרובים לעסקנים, סופרים וכולי, שהיו כנראה תנאים מקלים, והוא גר כל חייו, כן, בדירה משלו, באותם שיכוני אמלגמייטד, ששם גרו כל מיני אנשי ספרות ועיתונאים וכולי. והאם בזה אני עונה על השאלה שלך, רפאל? כן, כן. כן, אני אפילו צריך לדעת את שם הרחוב, מכיוון שאני התכתבתי עם אלמנתו במשך שנים. כרגע שכחתי את השם, אני ודאי אזכר בו. זאת אומרת, מ-48 גרדה הפך לאט לאט לסופר יידיש, חלק מהסופרים הניו יורקיים. אבל מעולם הוא לא הפך לסופר ניו יורקי, מעולם הוא לא הפך לסופר שעיקר כתיבתו קשורה לעולם החדש, הוא תמיד נשאר לסופר של וילנה ושל יהודי מזרח אירופה בשתי מלחמות העולם. גם כשהוא כתב פואמות, אני יודע, על האפלאצ'ים או על ערי אדירונדק בארצות הברית, זה היה חלק קטן בתוך מורשתו הספרותית המזרח אירופית. מעניין שהיה חשוב לו לשמור על הזהות היהודית, הייתי אומר. לא רק שהיה חשוב לו, אלא שזהו חיים גרדה הקלאסיקון הרביעי. אני פעם ארחיב על זה, אבל אני חוזר עכשיו למלון, כשאנחנו נכנסים עם חרט טורניאנסקי ויושבים לדבר עם גרדה. אני לא הקלטתי את השיחה ולא רשמתי מיד אחרי הפגישה כפי שהייתי צריך לעשות את זה. בכלל את חטאיי אני מזכיר ואת חטאי חרט טורניאנסקי אני מזכיר. שנים היינו תלמידים של סדן ושמרוק, שנים, ובטיפשותנו לא הקלטנו אותם. והיה לנו אמצעים טכנולוגיים פשוטים לעשות את זה. הרי שיחת החולין של סדן במשך שנים זה אוצר שהלך לאיבוד באשמתנו. השיחות של פרופסור שמרוק הם היו שיעורים פורמליים שכל התלמידים שלו במידה וכתבו את ההרצאות במחברות שלהם השתמרו פה ושם. אבל השיחות של סדן, אני מתאבל על זה שלא עשינו את זה עד היום. מכיוון שדוב סדן הוא חי את ספרות עם ישראל, גם ספרות יידיש וגם ספרות עברית, 24 שעות ביום, כנראה גם בחלומות שלו.
וכשהוא דיבר איתך, זה היה נון סטופ על הנושאים האלה של התרבות היהודית, מבוקר ועד ערב. אבל גם גרנדי היה כזה, ולכן זה נורא מצחיק. אני סתם סוטה ולא סוטה, מהקו שאני קבעתי היום, כאשר סדן מתחיל את המאמר שלו, אולי כבר הזכרתי את זה, על חיים גרדה אחרי מותו, בקיץ 1982, בדי גולדן הקייט. הוא אומר, את חיים גרדה אי אפשר להפסיק מלדבר, כשאתה פוגש איתו, אתה לא יכול להכניס מילה. אבל גם סדן היה כזה. איך שניים אלה היו נפגשים, ואיך היו יכולים לשוחח כשכל אחד יש לו אוצר שהוא רוצה להוציא החוצה. צריך לקרוא את המאמר מה סדן אומר על הדברים האלה. אז אנחנו יושבים בחדר במלון עם גרנדי. אני אגיד רק דבר אחד, אני זוכר עוד כמה דברים, אבל לצורך של היום, אני רק אגיד דבר אחד שקשור לכל מה שאנחנו מדברים. אנחנו מציגים את עצמנו, ומדברים, מנסים לקבוע מתי הוא יבוא, לתת את ההרצאה באוניברסיטה העברית, והוא אומר לנו, ככה באיזה פרץ של כנות, וגרדה תמיד דיבר בכנות. זה אחד הסממנים של הדיבור ושל המכתבים שהוא כתב. אמרתי לכם שאני אספתי אצלי עשרות רבות של מכתבים לבני דורו, בין שתי מלחמות העולם. המכתבים שלו זה כאילו הוא משוחח איתך בעל פה. וזהו מקור ארכיוני ראשון במעלה בחשיבותו, כדי להבין את הסופר הזה. גם אמרתי לכם בפגישה הקודמת, שבמסגרת מחקריי על גרדה, אספתי כ-700 מכתבים אחרי המלחמה. ואין ספק שהחומר הארכיוני הזה, אני חוזר ואומר, הוא אוצר בלום, ויש עוד מאות מכתבים שאני יודע איפה הם, ואזכיר אותם אולי בהמשך. אז אני חוזר לחדר עם גרדה, ולאותו דבר שאני זוכר שהוא אמר לנו. הוא יושב ומדבר איתנו ומזכיר אחת הפרנסות שלו כנואם בפני קהל ברחבי העולם, כולל ניו יורק, כולל קנדה. ואני כמעט מצטט מילה במילה מה שהוא אומר. תראו, ב-1970 הוא היה בן 60. זאת אומרת, לא אדם זקן, אבל כבר לא אדם צעיר מאוד. והוא מאז 58, כמו שאמרתי קודם, 1958, בדרכים, בהרצאות פומביות בכל רחבי העולם. אז הוא מספר לנו במלון, מהחוויות שלו כמרצה, בהרצאות פומביות, בפני אוהבי יידיש ודוברי יידיש בעולם, שהרי 14 מההרצאות האלה אני הכנתי לדפוס, עוד לא פרסמתי, אבל זה מוכן כמעט, גרדה בעל פה, כן?
אז הוא מדבר על התחושות שלו כמרצה בפני אותו קהל, שאת ההרצאות האלה אני רוצה להוציא. והוא מתלונן, שהרי אמרתי שהוא אדם, כשהוא מדבר, הוא מדבר בכנות. עד כדי כך בכנות, שהוא אמר דברים שאני נבוך להזכיר אותם ולא אזכיר אותם. הכנות שלו הגיעה לכל תחום. ועכשיו שאני אומר את זה, אני חושב שזוהי אחת התכונות המאפיינות את חיים גראדה, שמסוגל לדבר בכנות גם נגד עצמו. וזוהי תכונת אופי, אני לא הייתי קורא לה וילנאית, אבל מאוד מעניינת מבחינה יהודית. היושר כבר גובל עם האשמה העצמית, כאשר האדם חושב שהוא חטא והוא אסור לו להסתיר את זה. זה מדהים מה שאני עכשיו מגיע למסקנה. ולכן, אם זה נכון מה שאני אומר, זוהי תכונה מדהימה לטובת סופר גדול, כי הוא לא מוכן לחסות כל פגם. הוא רוצה לתאר את האדם בשלימותו, באור ובצל שבו, כולל הוא עצמו. ויש דוגמאות במה שאני יודע בכיוון הזה, אבל אין זה עכשיו רגע לדבר על זה, אבל תסמכו עליי שאני לא ממציא. אז מה הוא אומר אז במלון? מהי התלונה? הוא אומר, אני נוסע בכל העולם, ואחת הפרנסות שלי זה להרצות בפני קהל דובר יידיש. מארגנים אותי כל מיני מוסדות, מארגנים לי את הטיסות ומשלמים לי, ואני בא ומדבר על תנועת המוסר שבה בישיבות למדתי, על וילנה, על היסטוריה יהודית, על סופרי יידיש. כן, אמרתי לכם לפני אחת הפגישות שלנו הקודמות, שלדעתי הוא הכיר על בוריים את כל כתבי מנדלה, כל כתבי שלום עליכם, כל כתבי י"ל פרץ, ובין ההרצאות שאני מכיל לדפוס, יש כמה הרצאות כאלה. ואז הוא מספר לנו את הדבר הבא. ב-1970, תזכרו את התאריך, מבחינת ספרות יידיש שנרצחה על ידי הנאצים בימי מלחמת העולם השנייה, נגמרה המלחמה ב-45, ב-1970, זה 25 שנה, נכון? אחרי השואה. דור שלם עבר. מה מצבה של ספרות יידיש? מה מצבה של שפת יידיש? מה מצבו של העם היהודי, שמתוך 5 מיליון יהודים דוברי יידיש נרצחו, והמוסדות שלהם הושמדו? 1970. עדיין חיים גראדה מוצא בכל העולם ניצולי שואה, אנשים שהיגרו ממזרח אירופה לפני המלחמה, יש לו קהל.
אבל, ופה האבל הגדול, בחיים גרדה בעל פה, באותו ספר שאני רוצה להוציא, באחת ההרצאות שלו, הוא מזכיר את הדור הצעיר, בני ה-20 וה-30, שבשבילם יידיש זה לא אותו דבר כמו של יהודי מזרח אירופה. במלון, כשהוא מדבר איתנו, הוא מרצה בפני יהודים שהם לא צוציקים בני 20 ו-30. אלה ניצולי שואה, אלה מהגרים לפני מלחמת העולם, אלה אנשים בגיל שלו, או אפילו יותר זקנים. ואז הוא אומר עליהם ככה, נמאס לי, זה אני מוסיף, כן? לא זוכר אם הוא אמר נמאס לי, אבל אני עומד ומרצה בשביל היהודים האלה לפניהם, ואני רואה איך שחלק מהם נרדמים בעצם ההרצאה שלי. והוא אומר את זה בכאב, זה מפריע לו. כן? הוא עדיין לא אומר שאין מי שישמע. באים לשמוע את גרדה, כמו שבעבר במזרח אירופה היו באים לשמוע דרשנים בבית הכנסת. הוא נואם בחסד, רוב הקהל לא נרדם, אבל הוא מפחיד על איזה חולשה בקהל כקהל שלם. אבל אנשים, זה אני יכול להעיד, לא נרדמים בהמוניהם. איך אני יכול להעיד? הרי אני תמללתי, שמעתי את הקסטות של ההרצאות, הקליטו את גרדה בהרצאות הפומביות אחרי מלחמת העולם השנייה. ואני שומע אותו מדבר, ואני שומע את התגובות של הקהל, ואני מתמלל גם את זה, ואני אומר, למשל, הקהל מתפוצץ מצחוק, או הקהל מגיב בהערות, אני שומע את זה בהקלטות, כן? אבל זה שגרדה חשב במלון שלו לספר לנו, שהוא רואה יהודים שנרדמים באמצע, כן? בזה הוא כנראה רצה לרמוז שקורא עם יידיש משהו, שאולי במזרח אירופה, כשהוא היה מרצה כסופר צעיר, זה לא היה קורה. התחנה הבאה של גרדה ואני. בכל זאת, אם יש שאלה, בבקשה, אם לא, אני אמשיך. כן? אוקיי. אני רק אעיר עוד דבר קטן, באותה הרצאה של חיים גרדה באוניברסיטה העברית, על חיים נחמן ביאליק. אין זה מקרה שהוא דיבר על חיים נחמן ביאליק. אתם צריכים לדעת שחיים גרדה ידע עברית על בוריה. הוא ידע לדבר עברית, הוא קרא את הספרות העברית, הוא ודאי קרא את כל ביאליק, הוא גם מצטט אותו בעברית בהרצאות הפומביות שלו, לא פעם ולא פעמיים, ואני מכניס את זה להרצאות שלו ביידיש. ובארכיון שלו בביתו בברונקס, יש כתב יד של אותה הרצאה על חיים נחמן ביאליק. הרבה מההרצאות הפומביות שלו, הוא היה מכין אותן קודם בכתב יד, היה כותב אותם.
אבל כשהיה בא להרצות, הרבה פעמים הוא סטה מהטקסט. וזה אני מרגיש בתמלולים שעשיתי, ואני גם מעיר כשהוא סוטה מהטקסט, ולא תמיד הוא קורא מהכתוב. כשהוא מתלהב, אז הוא ממשיך לבד, בלי הטקסט. איפה כתבי היד האלה? אני יכול לדבר על זה רבע שעה, אבל לא עכשיו. עכשיו, זה לא מקרה שהוא דיבר על ביאליק, כי במאמר של דוב סדן, אחרי מותו בקיץ 1982, סדן מדבר על גראדה כממשיכו של ביאליק. וכשנגיע לאותו מאמר, נרד לפרטים נוספים. כמו שאמרתי קודם, שגראדה קרא את כל מנדל, כל פרץ וכל שלום עליכם, אין לי ספק שהוא גם קרא את כל ביאליק. אנחנו כאן לפני סופר יידיש, שידע לא רק את המקורות, את הגמרא ואת המקורות בכלל, אלא גם ידע ספרות עברית, אולי לאו דווקא ספרות עברית מודרנית, אבל ספרות עברית כמו ביאליק וסופרים אחרים כנראה. תראו, המחקר של הביוגרפיה ויצירתו של גראדה הוא רק בהתחלה. לצערנו או לשמחתנו. אתם יודעים, על מנדלה, על פרץ ועל שלום עליכם, כתבו אין ספור, גם ספרים, גם מאמרים. אם גראדה הוא אכן הקלאסיקון הרביעי, אני צופה שבעשרות השנים הבאות, בהכרח ימשיכו לחקור אותו, ויש מה לחקור כמו שרמזתי קודם. רק להוציא את המכתבים שלו בשתי מלחמות העולם, ולאחר מלחמת העולם השנייה. זה יהיה מפעל אדיר שיתרום אוצר בלום גם לביוגרפיה, גם לפואטיקה שלו, וגם להבנת יצירתו. אני אתן רק דוגמה קטנה. גראדה היה מחובר לירושלים מכל מיני כיוונים. הכיוון הזה של האוניברסיטה העברית כבר הזכרנו. אני אזכיר עוד כיוון. גראדה הגיע ב-62, אם אני לא טועה, לסוכנות היהודית, לתנועה הציונית, ונתן הרצאה פומבית בבניינים הלאומיים, כן, בסוכנות, הרצאה פומבית על ירושלים. וההרצאה הזאת נתפסה בחוברת מיוחדת. והכיוון הכי חשוב של הקשר שלו עם ירושלים. לגראדה היו 3 חברים כדרגתו, שאיתם הוא התכתב במשך שנים אחרי מלחמת העולם השנייה, ושלושת האישים האלה היו אישים ירושלמיים, שאם אני לא טועה גרו כולם בראש רחביה, שזה מקום מסוים ברחביה, וגראדה היה בקשר מכתבים איתם, וחלק גדול או קטן, אני לא יודע, מהמכתבים האלה אני אספתי. ומי הם האנשים האלה? זה
שמנה וסלטה של האינטלקטואליות היהודית בירושלים לאחר מלחמת העולם השנייה. אחד מהם זה המפרש של הרמב"ם, לרגע פרח, זכר מפרחוני, פרח מזיכרוני, כן, מה אתה אומר? שטראוס אולי? איך? שטראוס? לא, האבא של מי שהייתה מזכירתו של איינשטיין, זוהרה, אבן שמואל, שאתם כנראה לא שמעתם עליו הרבה, כי הוא אחד מגדולי האינטלקטואלים הירושלמיים, שהוציא ספר למשל, מחקר ואוסף אדיר של מדרשים, וגם את מבורי נבוכים של הרמב"ם, אבן שמואל. איתו הוא היה נפגש בירושלים גראדה והיה התכתב, זה אחד. השני זה פרופסור שרגא אברמסון, אחד מגדולי התלמודיסטים, פרופסור לתלמוד באוניברסיטה העברית, שאותו הוא הכיר מילדות, ואפילו גראדה הפך אותו לדמות באחד הרומנים שלו. היו ידידים בנפש, ואני חושב, לא עשיתי את זה עד היום, ואני מרגיש אשם. אני כמעט בטוח שאצל אלמנתו, שאני מקווה שהיא חי עד 120, צריכים להיות מכתבים של גראדה. והשלישי זה מי שהיה ראש עיריית ירושלים לפני שנים רבות, ושוב שמו זרח מפרחוני, פרח מזיכרוני, שהוא היה מומחה לחסידות, והוא הוציא ספר חשוב מאוד על חסידות אישביצה רזין. מי שייכנס לגוגל יוכל למצוא את שמו, גם הוא גר בראש רחביה, ויש מכתבים של גראדה אליו וכו'. למה אני מזכיר את שלושת האנשים האלה? אתה מתכוון לקריב? למי? קריב. לא. בהחלט, הייתי אפילו אצלו בבית, דווקא במסגרת מחקר שלי על יצחק כצנלסון, אבל... לשרגאי? נכון, שרגאי. השם הפרטי, אתה זוכר? משהו כמו זלמן? לא. הרגע אני לא זוכר, כן, ואדם מדהים, בכלל, תראו, את פרופסור אברמסון, אני הכרתי כי הוא היה לו חדר, איזה 20 מטר מהחדר שלי בהר הצופים, והוא היה נכנס אליי. שלמה שרגאי, לא? שלמה שרגאי. פרופסור אברמסון היה נכנס אליי לחדר, כי הוא ידע שאני חוקר את חיים גראדה, והיינו משוחחים, והיה מספר לי דברים וכו'. ושרגאי הייתי אצלו בבית לעניינים אחרים, את אבן שמואל לא הכרתי אישית, אבל כן פגשתי את ביתו באיזה קיבוץ פעם, כי היא הייתה מזכירתו של איינשטיין, ורציתי אצלה לקבל מכתבים של גראדה לאבא שלה, וכנראה קיבלתי. בסיכום, אני מספר לכם את כל זה,
כדי שתבינו שחיים גרדה זה לא אות סופר יידיש. חיים גרדה ראוי מכל הכיוונים לביוגרפיה שאין, עדיין אף אחד לא עשה את זה, ולמחקר על יצירתו כאחד מסופרי יידיש היחידים במינם שכל יצירתו טבולה בתורת ישראל ובמקורות ישראל. אין לנו במאה ה-20 עוד אחד כזה, אם אני לא טועה. התחנה הבאה, הגענו ל-1970, חיים גרדה ואני. התחנה הבאה, אני מנסה להיזכר, כי אף פעם לא הכנתי כף כזה של טיעון ביוגרפי, כן? שקשור לגרדה. אני מקווה שאני לא אדלג על משהו. תנו לי רגע לחשוב. טוב, אם אני אדלג אני אחזור. כאשר בין 1970 ל-1979 הייתי עסוק בדוקטורט שלי, ולא היה לי כמובן זמן פסיכולוגי להעמיק בחקר גרדה, אם כי ידעתי שהוא סופר שעליי לקרוא ולחקור. אחרי שגמרתי את הדוקטורט והגשתי אותו ב-79, ב-1980 התחלתי להתעניין שוב בחיים גרדה. אחרי הדוקטורט, אדם מרגיש חופשי לעשות חישוב מחדש של המסלול המחקרי והלימודי, וחיפשתי קשר עם אלמנת, לא, זה, הרי הוא נפטר ב-82, אז אנחנו כנראה נמצאים ב-82, אחרי פטירתו חיפשתי קשר עם אלמנתו, אינה הקר גרדה, וכתבתי לה, כן? נדמה לי שהכתובת בבית איפה שהוא גר, כמו שרפי שאל, זה היה משהו עם פלייס, עוד מילה, שם בברונקס, כן? פלייס, אבל יש אולי מילה קודם, כרגע אני לא זוכר, אני כותב לה, ואז אני יוצר קשר טלפוני איתה. אתם צריכים לדעת שאינה הקר גרדה הוא טיפוס בתולדות ספרות יידיש. אני לא יודע מה אתם שמעתם עליה, אבל היא נחשבת לדמות שלילית בעיני כל היידישיסטים. יודעים מדוע? מדוע? רפי? לא, אני לא יודע. אוקיי. הנה, אני מצאתי תחנה, לא קודם, אבל בסדר. מדוע? כאשר חיים גרדה נפטר ב-1982, כנראה מהתקף לב, כנראה, אינה הקר גרדה אלמנתו לא הודיעה לאף אחד. ובלוויה היו רק 4 אנשים. מה אתה אומר? רגע, תשמעו.
אינה הקר גראדה אחד, עורך דין שלה 2, אולי אפילו 2 עורכי דין, ושכן, נדמה לי גייל פלייס, זה היה הרחוב בברונקס, אם אני לא טועה, ושכן שהיה מכר של גראדה ואיש ספרות, וזה הכל. כאשר גראדה נפטר, זה קרה פתאומית, והוא לא הופיע להרצאה שנקבעה לו. האנשים באותו מוסד, כשהוא לא הגיע, טלפנו לאינה הקר גראדה, לשאול מה קורה עם גראדה. גראדה כבר היה מוטל על ערש דווי, או אפילו כבר מת, והיא נתנה תירוץ ולא סיפרה שהוא מת. הממסד של סופרי יידיש זועם עליה עד היום, שהיא ניתקה אותם מהמאורע הזה. למה היא עשתה את זה? נימוקים איתה, זה עסק קצת מסובך, אבל היא הסתכסכה עם כל ממסד סופרי יידיש מאז ואילך. וכשאני מטלפן אליה, ואני אומר לה, גברת גראדה, אני כזה וכזה, אני מלמד באוניברסיטה העברית, בחוג ליידיש, בפרופסור שמרוק, כן, ואנחנו הוצאנו ספר שלו ומלמדים את גראדה באוניברסיטה העברית. אני מתכונן ללמד את גראדה בקורסים שלי, אני רוצה את שיתוף הפעולה שלך, אני לא מספיק להמשיך לדבר, והיא אומרת לי ככה, אדון שיינטוך, שלא תעז לעשות שום צעד שקשור לגראדה, בלי לבקש את רשותי, אחרת אני אשלח נגדך את 2 עורכי הדין שלי. כל דבר שצריך לעשות לגבי גראדה, צריך לקבל את אישור עורכי הדין שלי. ואז אני עונה לה, מניה ובניה, אתם זוכרים, אני עונה לה מיני ובי, גברת גראדה, ככה אני מצפה שאלמנה של סופר חשוב תנהג. זה נורא החמילה. אני אמרתי את זה בכנות. אמרתי, נו ודאי, את צריכה לשמור על הזכויות של בעלך המנוע. זה החמילה, ומאז הפכנו לידידים מ-1982 עד שהסתכסכנו, לא באשמתי, במחצית הראשונה של שנות ה-90. זה החזיק איזה יותר מ10 שנים. עד כדי כך הפכנו לידידים, okay? ומה שאני אומרת להגיד עכשיו, חשוב לחקר גראדה בעתיד. שגברת גראדה במשך יותר מ10 שנים, התחילה לשלוח לי חלקים מארכיונו של גראדה, עם כתובת למעלה, לא זוכר איך שהיא אמרה, אל הדפוזיטור הלאומי של ארכיון גראדה באוניברסיטה העברית, כן? וראתה אותי עד שהסתכסכנו, כמי שעוצר את ארכיונו של גראדה לעתיד לבוא. ב10 השנים האלה ויותר, אנחנו התכתבנו הרבה, סיפרתי לה מהם הקורסים שאני נותן על גראדה,
מהם המחקרים שאני מפרסם וכותב על גראדה, והכל טוב ויפה. אז איך הסתכסכנו? אז לפני שאני אגיד איך הסתכסכנו, אני אתן דוגמה על אופייה של אינה הקר גראדה. הגברת גראדה הייתה טיפוס, נקרא לו במרכאות חונק. לא ייתכן איתה פשרות. כשהיא רוצה משהו, היא מסוגלת להגיע עד למנהל, איך זה נקרא, אחת החברות של טלפונים בארצות הברית, ATM או משהו כזה, מסוגלת להגיע עד למנהל, כדי להגיד לו, זה מה שהיא עשתה, שיחיאל שיינטור ברגע זה, יורד ממטוס שבא מקליפורניה, ועומד לקחת מטוס לישראל, והיא רוצה שיאתרו אותו לפני שהוא עולה למטוס, בשדה תעופה מסוים, וזה מה שהיא עשתה. כשהיא רצתה להגיד לי משהו, אז כשאני יורד ממטוס שבא מקליפורניה לקונקשן למדינת ישראל, אני שומע מהדסק, כן, של האינפורמציה, פסג'ר יחיאל שיינטור, בבקשה לגשת, יש לך טלפון. כן? וזוהי גברת גראדה. אתם יכולים לתאר לעצמכם שאופי חונק כזה, אני נותן צלש לעצמי, ששרדתי יותר מ10 שנים, במרכאות ידידות הזאת. אני מנסה להיזכר, ב-1979-80, הנה, אני חוזר תחנה אחת קודם. אני הייתי בשבתון בניו יורק, באיבו. כן, לימדתי באיבו וחקרתי בארכיונים של איבו. וגרתי, לא תאמינו, בבית של אהרון צייטלין, הסופר החשוב, שכבר לא היה בחיים, ואלמנתו פינתה לי את הדירה בקווינס, והלכה לגור אצל הבן שלה בקיו גארדנס, ולמה היא עשתה את זה? כי בין היתר, אני באתי בשליחות האוניברסיטה העברית, להעביר לספרייה הלאומית, חלקים מהארכיון של אהרון צייטלין, שנשארו אחרי מותו. אז גרתי בבית של אהרון צייטלין, ישנתי במיטתו, כתבתי על שולחן כתיבתו, ודיברתי בטלפון עם מי שהייתי צריך. אז יום אחד, גברת צייטלין, מהבית של הבן שלה, מנסה להתקשר איתי בבוקר, אל הבית שלה. אבל מה לעשות? הטלפון תפוס מ7:30 בבוקר, בשיחה עם גברת גראדה, שהיא שמעה שאני בניו יורק, וידעה איפה אני נמצא, והיא הייתה נוהגת בבקרים לטלפן אליי, ולשוחח אותי על חיים גראדה. אני ניצלתי את השיחות האלה, שלפעמים ארכו חצי שעה, שעה, שעה וחצי, ובלילות, ב-12 בלילה,
הייתי רושם יומן של השיחות האלה בבוקר, במסגרת המחקרים שלי על חיים גראדה ועל הביוגרפיה. יום אחד, ואני בשיחה עם גברת גראדה מוקדם בבוקר, אני שומע את האופרטור. Okay? האופרטור אומר לי, מתערב בשיחה שלי עם גראדה, ואומר, please put down the receiver, תוריד את השפופרת. לא, קיבלתי פקודה, אני מוריד את השפופרת, ואז הטלפון מצלצל, מי נמצא בקו השני? גברת צייטלין. שייתוך, עם מי אתה מדבר כבר שעה? אני לא יכולה להגיע אליך. עם מי אתה מדבר? גברת צייטלין, אני מדבר עם גברת גראדה. אוי ואבוי. ביניהם לא היו קשרים מי יודע חבריים, והייתי צריך לתמרן בין שתי אלמנות. אבל מצבי היה הרבה יותר גרוע במשך חיי. אני פעם כתבתי, אני לא זוכר אם פרסמתי, פרק בספר שהכנתי אבל עוד לא פרסמתי, כולו שנקרא צוואות ללא יורשים. בספר הזה יש פרק שעוד לא פרסמתי. שם הפרק הוא 15 האלמנות שלי. מה נושא הפרק הזה? אני כחוקר ספרות יידיש וכמורה של ספרות יידיש, הרבה פעמים כשרציתי לחקור סופר מסוים, ללמד את כתביו, הייתי מגיע לאלמנה. בדרך כלל הגברים מתים לפני הנשים. נשים שורדות יותר. ידוע. כן, ואז הייתי מגיע לאלמנות בעיקר. ספרתי בזמנו 15 אלמנות של סופרי יידיש, הייתי צריך להתעסק איתם כדי לקבל עזרה או לא לקבל עזרה במחקריי עליהם. ומתוך הפרק הזה, כן פרסמתי בפורברס מאמר בין שתי אלמנות, את הסיפור על התמרונים שלי בין גברת גראדה לגברת צייטלין. כן, באותו ביקור שלי בניו יורק במשך 2.5 חודשים, לכל מיני מטרות מחקריות. אבל מהשיחות הטלפוניות האלה עם גברת גראדה, יצא פנקס עבה של כל השיחות האלה שהיו לא מעטות, עם אינפורמציה מגוונת ורבה על חיים גראדה, מתוך אשתו השנייה, שידע על חייו הרבה מאוד. את הפנקס הזה אני עוד לא פרסמתי, כדי לפרסם אותו אני צריך להוסיף הערות, מי הם כל האנשים האלה שאלמנתו מזכירה והיא ידעה לדבר, כן? אבל לא רק דיברתי עם גברת גראדה בטלפון. ב-1983, כשהייתי בניו יורק, גם ביקרתי בבית של חיים גראדה בברונקס. נדמה לי שהרחוב זה גייל פלייס, 120, משהו כזה. איך נראה הבית של גראדה? כמובן שכאורח לא יכולתי להתחיל להסתכל בכל החדרים, אבל אמלגמייטד, כן, הדיור הזה של אמלגמייטד, של דירות לאינטלקטואלים וסופרים, מה שראיתי בסלון,
אמנם שהיתי באותו ביקור הרבה שעות, אבל אלה היו שעות שחלק מהן הוזמנתי, אז לגברת גרדי היה אוטו שהיא נהגה בו, והוזמנתי לארוחת צהריים באיזה מסעדה, ונסענו אליה באוטו, ויש לי אפילו תמונה של אותה מסעדה. זוהי אותה מסעדה שפרופסור שמרוק, כשהוא היה בניו יורק, גם הוזמן על ידה, וכנראה גם הם דיברו על חיים גראד. אחר כך באנו לבית שלה, ובסלון שמתי לב שזאת הייתה דירה לא גדולה, אולם עם אולי 3 חדרים לפחות, אבל בסלון אלה היו מדפים גדושי ספרים שעמדו בשורות כפולות ואולי משולשות. הרבה חפצי אומנות, שהרי זו הייתה דירה לא רק של גראד, אלא גם של אשתו. כן? וכשהיינו בבית הזה, גברת גראדה, שוחחנו כמובן על גראדה. גברת גראדה הראתה לי דברים מהארכיון, שאני לא בטוח שאנשים מכירים. מכיוון שגראדה היה בדרכים כל הזמן, בהרצאות הפומביות שלו, שהיו רבות מאוד, כי זה היה חלק מהפרנסה שלו. הוא היה מרצה נודד. אז בוולנטיין, בחג וולנטיין האמריקאי, אם הוא לא היה בבית, או אפילו אם הוא היה שולח גלוית ולנטיין עם חרוזים לאשתו. ויש 10 כאלה בארכיון, מחורז, וכרגע אני לא זוכר, אני מניח שזה היה ביידיש. עכשיו, אינה הקר גראדה, במשך יותר מ10 שנים הייתה משוחחת איתי ביידיש, דבר שהיא לא הייתה עושה כמעט עם אף אחד. למה? כי אצל גראדה היא למדה לדבר ביידיש, ולא תאמינו לי, יידיש קודם היא לא ידעה, ולכן כשהיא דיברה איתי ביידיש, כאילו גראדה מדבר מגרונה, כי זו היידיש של גראדה, לא היה לה מקור אחר לדעת יידיש. אז גם היא בעצמה הפכה למעין מקור לחקר גראדה, אלא מאי, אני לא העזתי לעשות שום דבר בלי רשותה, כפי שאמרתי, ולכן לא הקלטתי אותה, וגם לא רציתי לבקש ממנה רשות להקליט את השיחות שלנו, כי יצאתי מההנחה שאם אדם יודע שמקליטים אותו, וודאי גברת גראדה, זה ישפיע על הספונטניות של הדיבור שלה ביידיש. ולכן בלילות כשהייתי רושם את השיחות, הייתי מגניב גם ביטויים שזכרתי שהיא אמרה. כן. אז היינו בידידות הזאת במרכאות, כשגברת גראדה שולחת לי מבול של
מכתבים מארכיונו של גראדה. חלק מהדוקומנטים האלה היא בעצמה מייצרת. מה זאת אומרת? אינה הקר גראדה לפני מותו, בזמן חייו של גראדה, ואחרי מותו, הייתה הסוכנת הכי מסורה כדי לפרסם את שמעו ואת שמו של גראדה כסופר הלאומי של העם היהודי. היא כתבה מכתבים לכל העולם ולאשתו כדי לפרסם תרגומים באנגלית של כתבי גראדה ביידיש. היא כתבה לכל העולם ואשתו מכתבים על חשיבותו של גראדה. היא בעצמה כתבה ספר על כתבי גראדה ביידיש, ושלחה לי את הספר הזה שאף פעם לא פורסם. היא הייתה מקור בלתי נדלה של חומר על חייו של גראדה אחרי מותו. אתן דוגמה אחת. כאשר הנשיא קרטר, מישהו זוכר באיזה שנים הוא כיהן? אני לא... מתי? בסוף שנות ה-80 הוא כיהן, 79, 80, משהו כזה. כי הוא היה גורם לזה שהאייתולות חזרו לאיראן. זה היה... כן, אבל הוא גם היה וכיהן בזמנו של גראדה. לפני 82, כן? לפני 82. כי אני אתן דוגמה של הגברת גראדה ומה היא עשתה. יום אחד הנשיא קרטר הזמין את האינטלקטואלים הבולטים בארצות הברית מכל המגמות של תרבות אמריקה, כולל סופרים בולטים בשפות אחרות שהם אמריקאים, וביניהם הוא הזמין לקריאה של יצירותיהם את חיים גראדה, כדוגמה, כסופר בולט של ספרות יידיש באמריקה. והזמין להם מלון, וחיים גראדה ואשתו הגיעו כמה ימים קודם לוושינגטון, אבל מה רצה אלוהים? גראדה הצטנן, וביום שהיה צריך לבוא לקרוא, שהוא היה צריך לבוא, לקרוא מיצירתו ביידיש, הוא היה מצונן. אז אינה הקר גראדה אמרה לו, חיים, אתה תישאר במלון, אני באה לקרוא מיצירתך. זה מה שהיא עשתה כנראה. כן? איך אומרים ביידיש? הווייב ניתן אוירינגל, אישה נשואה עם עגיל באוזן. היא הייתה מסוגלת לנהל דברים ביוזמתה, ולא מתחשבת במה שאחרים אומרים. כן, כמה זמן יש לנו? האמת שברגע זה נגמר הזמן. אוי ויי. טוב, אז אנחנו אפילו לא גמרנו, סליחה, עוד לא גמרנו את הקו של חיים גראדה ואני, אבל יש לי הרגשה שזה יהיה חשוב, כן, להעלות את העניין הזה, מכיוון שמכל מה שאני אומר, מסתבר שחקר גראדה רק בהתחלתו, ואני רק אסיים ואגיד, מי שיכול ומתעניין בגראדה, בבקשה לקרוא את הספר שמפעל דוב סדן פרסם לפני שנה, של דוקטור חנה שטרר, על הפרוזה של חיים גראדה. שם הספר, הוויה ושברה. זהו הספר הטוב ביותר שנכתב עד היום
על הפרוזה של חיים גראדה, ואני בטוח שאנחנו עוד נשמע על גראדה לא רק ממני בעשרות השנים הבאות. ביום חמישי אני עוד אקדיש אולי 10 דקות לגמור את הקו של חיים גראדה ואני, ונחזור לסיפור זיידס ונאיניקלח. יש שאלה, משהו, לפני שנסיים? כן. אוקיי. אני מקווה שאנה כבר תוכל להיות ביום חמישי, ואני מודה לכם על ההקשבה. אנחנו מודים לך. להתראות ביום חמישי. תודה רבה. בבקשה, להתראות. להתראות לכולם. נתנאל אמר